תחזירו אותו לילד למשפחה! ביצעתם חטיפה! את הילד למשפחה! משרד הרווחה! ביצעתם חטיפה! תחזירו את הילד למשפחה! תחזירו את... ביצעתם חטיפה! את הילד למשפחה! משרד הרווחה! ביצעתם חטיפה! תחזירו את הילד למשפחה! תחזירו את... למה דווקא החלטת לקחת את הילד? קודם כל הוא אחיין שלי. דבר שני, זו הייתה החלטה מהרגע הראשון. זאת אומרת, אני מבחינתי, זה היה ברור מאליו שאני לוקחת אותו ומגדלת אותו, שמישהו מהמשפחה לוקח אותו, ואני לקחתי את זה על עצמי. אבל למה מונעים ממך? תראה, במהלך כל הדרך היו טענות שונות. בהתחלה זה היה כיוון שאני בעצם הייתי רווקה והקריטריון לאימוץ צריך להיות זוג מאמצים וגם בזמנו הייתי חיילת בסדיר כך שהמשכורת הייתה מאוד נמוכה ולאחר מכן הטענות היו שאני כביכול לא ביקשתי ואני הגעתי מאוחר מדי לבקשה. לאחר מכן, אחרי שנה אני באתי יחד עם בן זוגי, באותו זמן לא היינו נשואים, אבל באתי עם בן זוגי בהחלטה משותפת שאנחנו רוצים לגדל את הילד, ואז נאמר לנו שהבקשה שלנו בעצם מוגשת מאוחר מדי, זאת אומרת שהילד כבר בן שנה, ושאוטוטו מעבירים אותו למשפחת אומנה, ולכן הבקשה הגיעה מאוחר מדי. יש חוק כזה ששומר ככה? לפי החוק, מה שאנחנו למדנו והבנו, שקודם כל צריך לבדוק מי במשפחה יכול לגדל, מה גם שאנחנו לא היינו צריכים, אני לא הייתי צריכה להיות לצורך העניין נשואה, אני יכולתי גם בתור אישה רווקה לקבל סיוע כלכלי מהרווחה ולגדל אותו בעצמי. אבל הטענה שהם אומרים, זה אחד הדברים שאני קראתי, כי אם יבוא אליך, עדיין הוא נמצא בסביבה של אמא שלו, ולכן עוד יכול להיפגע. שוב, אמרתי שכל פעם היו להם טענות אחרות, אז הטענות, זה היה הטענות הראשונות. אחר כך שהם ראו שאנחנו מתעקשים וגם עשינו מבחנים אצל פסיכולוגים ופסיכיאטרים, הגיעו למסקנה שאנחנו בעצם, אני ובעלי, מספיק חזקים כדי לשמור על הילד ולגדל אותו בעצמנו. ואז הגיעה הטענה אחת שבגלל שאמא שלו חולה, היא עלולה בעצם להפריע לנו בגידול. כן, היא נמצאת בסביבה. בגלל שהיא נמצאת בסביבה והיא יכולה לגרום לבעיות ולהפרעות. אגב, זה טענות שלפני לא עלו בכלל, הם הועלו רק מאוחר יותר כשהם אמרו שאנחנו באמת מתעקשים. אז היו צריכים למצוא סיבה אחרת למה לא. אבל... זה לא טענה... זה לא טענה, לדעתי, זה לא טענה שהיא... איפה אתם עומדים עכשיו? עכשיו אנחנו עומדים לפני בית משפט עליון. ביום שני הקרוב בעצם יחליטו החלטה שהיא סופית. כלומר, משם יהיה מאוד קשה לעשות שינוי. היום אנחנו נמצאים בפרק זמן שבו דרך מחאה, דרך עזרה, דרך תמיכה של הסביבה, אנחנו אולי כן נוכל להצליח לשנות משהו. וזהו, אז אנחנו קודם כל רוצים לבקש. קודם כל, לפני שאני אבקש, אני רוצה להגיד משהו חשוב. אנחנו לא המשפחה הראשונה, ולא המשפחה העשירית, ולא המשפחה המאית שממנה מוצאים ילדים ממשפחה. עם הזמן אנחנו באמת למדנו שיש הרבה מאוד ילדים שמוצאים ממשפחתיהם, גם אתיופים וגם צברים. ומה שקורה זה במקום בעצם לתת סיוע למשפחה ודרך לעזור להם לגדל את הילד לצורך העניין, כמו שאמרתי, בזמנו יכלו לתת לי סיוע כלכלי ולעזור לי ולתמוך בי לגדל את הילד בצורה כזאת או אחרת. במקום לתת לי את הסיוע, ההחלטה הייתה בעצם להוציא אותו ולתת אותו למשפחה שהיא עמידה ויכולה לגדל אותו. ומשם בעצם הרווחה לא אמורה ללוות ולא לא, לא צריכה לתמוך במשפחה. וזהו, בסופו של דבר, כמו שאמרתי, הרבה מאוד ילדים מוצאים מבתיהם.
זאת אומרת שהיום כל משפחה, בעיקר משפחות של עולים חדשים, הם פוטנציאל. למשפחה זה יכול לקרות לך, זה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו, וזה לא משנה אם אנחנו בריאים בנפשנו. כי שוב, מדובר פה במשפחה, אמנם אחות האימא בעצמה חולה, אבל יש פה משפחה מאוד רחבה, שהיא גם איתנה וגם חמה ואוהבת, שיכולה לגדל את הילד. ולכן מאוד חשוב שהמאבק הזה יהיה מאבק של כולנו. לפני זה לא ניסיתם להגיע לפשרה? מה אומר עכשיו משרד הרווחה? הגענו, אנחנו גם לפני שנה כתבנו, אני ובעלי, מכתב גם לשר הרווחה הקודם, למשה כחלון, כתבנו מכתב למנהלת המחוזית של שירות למען הילד. היום, שאתם הגעתם לבית משפט, לפני שכאילו מחליט בית משפט, לא יכולתם להגיע לפשרה? אין אפשר פה לפשרה, זאת אומרת, זה לא מקרים שבהם אפשר לעשות עסקאות טיעון. לא, להגיד שתיקחו את זה. שאני אקח מה? את הילד. זה הבקשות שלנו. מה אומר משרד הרווחה? משרד הרווחה לא מסכים. הם לא מסכימים בשום פנים ואופן. אני אגיד לך יותר מכך, אנחנו במהלך השנה האחרונה גילינו כי הילד הובטח למשפחה המאמצת. זאת אומרת, הם אמרו למשפחה המאמצת, אל תדאגו, זה אימוץ בטוח, הילד יהיה שלכם, תיקחו אותו. המשפחה אומרת שאם הם היו יודעים שיש איזשהו סיכוי שהילד לא יהיה אצלהם, הם לא היו לוקחים אותו. שאלה אחרונה שלי. הם אומרים, כל החלט, משרד הרווחה, החלט הזאת לטובת הילד. אני אגיד לך משהו אחד. יש פרופסור שנקראת אסתר הרצוג, ויש דוקטור מילי מאסס, שהם גם כתבו ספרים וגם עשו מחקרים, בעניין הזה שמשרדי הרווחה יוצאים בהכרזה של טובת הילד, ותחת הכותרת הזאת הם פשוט, אני לא רוצה להתבטא במילים קשות, אבל פשוט חוטפים ילדים ממשפחות. זאת אומרת, שהצורה שזה נעשה, זה נעשה בצורה שהיא בלתי חוקית בעליל. זאת אומרת, לא נותנים למשפחה בכלל את האפשרות להגיש בקשה או לבקש. וכשמי שנותן את החוות דעת זה אותו גורם שבעצם גם מוציא את הילד. אבל הוא גם זה שנותן את החוות דעת על המשפחה, זה לא נתפס. זאת אומרת, לא יכול להיות שאותו גוף מחליט על כל התהליך, על כל השרשרת. אם את רוצה להוסיף משהו לפני הנמצאי? חשוב לציין כמה דברים. אחד, אנחנו קראנו מחקרים ויש לא מעט מחקרים בארצות הברית שמראים על הנזקים שנגרמים לילדים מאומצים, שהם מאומצים בין גזעיים. זאת אומרת, ילד שהוא שחור ומואמץ אצל משפחה לבנה, נגרמים לו בעיות פסיכולוגיות, בעיות חברתיות, בעיות קוגניטיביות ואפילו בעיות נפשיות ופסיכיאטריות. זאת אומרת, ילדים מגיעים למצבים מאוד מאוד קשים, למשברים נפשיים וחברתיים, רק מעצם היותם מאומצים אצל משפחה שהזהות שלהם היא שונה. מעבר לכך, מוחקים להם פשוט את התרבות, את השורשים, מוחקים להם הכל. הילדים האלה גדלים בתחושה שהמשפחה שלהם זנחה אותם, שהמשפחה שלהם ויתרה עליהם. וכאן לא מדובר בילד שהמשפחה שלו לא יכולה לגדל אותו, לא מדובר בילד שהתעללו בו פיזית או נפשית, או שהוא עבר איזושהי הזנחה. הוא פשוט הוצא מבית החולים בלי לתת אפשרות למשפחה לגדל את הילד. ואני רוצה לומר שוב, המחקרים בארץ לא קיימים, אבל מחקרים של הרבה מאוד שנים מראים שהנזק הנפשי הוא הרבה יותר גדול כשילד גדל במשפחה לבנה. אני מאוד מודה לך, מסכנן. תודה רבה, ותמה מסכנת שלך.